למה באמת התפילות שלנו לא מתקבלות? שופכים דמעות כמיים, הולכים לעמוקה, קושרים שם מטפחות על העץ, תיקון שופרות, 1,000 שופרות, הוראות קבע, מתחננים, בורחים בשביל... סך הכל, מה אני רוצה, ריבונו של עולם, איזה קלה טובה? מה אני רוצה? סך הכל ילדים טובים? פרנסה? מה ביקשתי, ריבונו של עולם? אני מתחנן ומתכוון בתפילה. לא, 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 נשמה טהורה שלי, הבבא. אתה התפללת, ביקשת, התחננת, אבל צר לי להגיד לך, אחי, כוונה לא הייתה שם. מה זה כוונה לא הייתה שם? אני שפכתי את כל ליבי ודמי שם בתפילה. אתה יודע מה זה כוונה? כוונה זה לא להעצים את הבעיה, זה לא להגיד כמה אתה צריך וכמה להתרכז באותו חולה שצריך רפואה. כוונה זה פשוט מאוד, כמו שאתה אדם יורה והוא מכוון למטרה, אז גם כאן אתה צריך לכוון למטרה בתפילה. מה המטרה? זה הקדוש ברוך הוא. כלומר, ממי אני מבקש את הבקשה שלי? למי אני מתחנן כדי למצוא את הקלה שלי, את השידוך, את הפרנסה? ממי אני מבקש? מדודה שלי שחותמת בלשכה? מאבא שלי שפה אומר לי כן, פעם לא? אבא שלי תמיד אומר לי כן, כן? אבל סתם, לפעמים אבא, אתה יודע, עושה לך פרצופים. גם אם יש לו, לא רוצה תמיד, לא מגיע לך לפעמים. מאדם בן תמותה אני מבקש? מאדם בעל מוגבלות אני מבקש? ממי אני מבקש? ככה הרבה פעמים שאנחנו מתפללים, זה הרגשה שלנו, מבקש לריבונו של עולם, אני כל כך רוצה להתחתן כבר. כל כך רוצה פרנסה בה, בבקשה. זה לא כוונה. כוונה זה להבין ממי אני מבקש. זה להפנים ממי אני דורש. מאב הרחמן, אתה מתחיל את התפילה, המלך. עוזר, מושיע, ומגן. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, רק חסדים, לא משנה, עבירות, לא עבירות, מגיע לך, לא מגיע לך, לפי חובת לבבות, הבוטח והשם חסד יסובבנו אפילו רשע. העיקר תרגיש שאתה ראוי, לא בגלל איזה מצוות שאתה עשית. עצם זה שאני בן של הקדוש ברוך הוא, אני זכאי וראוי לכל הישועות שבעולם. ואין אצל הקדוש ברוך הוא הגבלה, כמו אצל הדודה בלשכה. כלום! כמה שאתה רוצה, ברגע שנבין שהקדוש ברוך הוא תמיד רוצה לתת לה. ויש לו בשפע בלתי מוגבל. ההגבלה היחידה זו ההגבלה שאנחנו יוצרים אצלנו במוח. אולי לא מגיע לי, אולי משהו קרה, משהו עשינו, אין משהו קרה. ברגע שאתה בוטח 100% בקדוש ברוך הוא שתקבל את זה, בעזרת השם תקבל את זה כמה שיותר מהר.